האם קרה לכם שהלב התחיל לדפוק מהר לפני אירוע חשוב, או שהתקשיתם להירדם בלילה בגלל המחשבות טורדניות? אם כן, אתם לא לבד. חרדה היא תגובה טבעית למתח, אבל למה אנחנו מרגישים אותה? מה גורם לה? ואיך אפשר להתמודד איתה? בחמש הדקות הבאות נבין מהי חרדה, נחקור את המקורות שלה, התסמינים והסוגים השונים, ונשתף דרכים פשוטות שיעזרו לכם להרגיש יותר בשליטה. מה ההבדל בין פחד לחרדה? פחד הוא תגובה לסכנה מיידית. לדוגמה, כשאתם אומרים נחש על השביל, הפחד גורם לכם לברוח או להתגונן. חרדה לעומת זאת מתרחשת כשאנחנו מדמיינים סכנה שעוד לא קרתה, אולי בכלל לא תקרה. תחשבו על זה כמו אזעקת אש. פחד הוא אזעקה בזמן שריפה. חרדה היא אזעקה שמתחילה לפעול כשאתם רק חושבים על אפשרות שתהיה שריפה. אז מהי חרדה? לפי האגודה האמריקאית לפסיכולוגיה, חרדה היא רגש המתאפיין בחשש ומתח גופני, כאשר האדם צופה שמשהו נורא עומד להתרחש. בעקבות הציפייה לאסון, הגוף מכין את עצמו להתמודדות עם האיום. מתח השרירים עולה, הנשימה מואצת והדופק עולה. במילים אחרות, חרדה היא הדרך של הגוף להגן עליכם. היא מפעילה את מערכת הילחם וברח, שמכינה אתכם להתמודד עם אתגרים. על מה בדיוק קורה במוח שלנו בזמן הזה? הכל מתחיל באמיגדלה, מרכז הרגשות במוח. כשהאמיגדלה מזהה איום אפשרי, היא שולחת אות מצוקה להיפותלמוס. ההיפותלמוס מפעיל שחרור של הורמוני לחץ כמו אדרנלין וקורטיזול, שמכינים את הגוף לפעולה. בו זמנית, הקורטקס הפרפרונטלי, החלק במוח שאחראי על חשיבה רציונלית, מפסיק לפעול בצורה מלאה. זה מסביר למה קשה לחשוב בצורה ברורה או להירגע בזמן חרדה. אז מה גורם לחרדה? אין סיבה אחת מובהקת. היא נובעת משילוב של גורמים שונים, גנטיים, פסיכולוגיים, חברתיים. בואו נבחן 3 גישות מרכזיות להבנת המקור של חרדה. 1. גורמים גנטיים. מחקרים מראים שלחרדה יש בסיס תורשתי. אנשים עם היסטוריה משפחתית של חרדה עשויים להיות בסיכון גבוה יותר לפתח אותה בעצמם. גנים מסוימים משפיעים על הרגישות שלנו ללחץ ועל האופן שבו אנחנו מגיבים אליו. 2. לפי הגישה הפסיכודינמית, חרדה נוצרת מקונפליקטים לא פתורים או רגשות מודחקים. לדוגמה, פחד מדחייה יכול לנבוע מחוויית ילדות של תחושת חוסר קבלה. הרגשות האלה נותרים לא מודעים אך מתבטאים כחרדה. 3. מנקודת מבט קוגניטיבית התנהגותית, CBT. CBT מתמקד בדפוסי מחשבה שליליים ובהתנהגויות שמחזקות את החרדה. לדוגמה, אם אנחנו חושבים, אני תמיד נכשל במצבים מלחיצים, זה עלול להוביל להימנעות מאותם מצבים מלחיצים. ההימנעות הזו מגבירה את תחושת חוסר השליטה ומחזקת את החרדה. חשוב להבין שהמקור לחרדה הוא לרוב רב-ממדי. הכרה במקורות של החרדה היא צעד חשוב בדרך למציאת פתרונות. כדי שאפשר יהיה להבחן חרדה כהפרעה, התסמינים צריכים להופיע רוב הימים למשך 6 חודשים לפחות, ולהשפיע באופן משמעותי על החיים. הנה רשימה של התסמינים המרכזיים. 1. דאגה מתמדת. דאגות בלתי פוסקות שקשה לשלוט עליהן, ולעיתים קרובות נראות מוגזמות ביחס למציאות. 2. תסמינים פיזיים. תחושות גופניות כמו דופק מהיר, הזעה, מתח שרירים, תחושת עייפות ורעד. 3. תסמינים קוגניטיביים. קושי להתרכז, תחושת אבדון מתקרב ועצבנות מוגברת. 4. שינויים בהתנהגות. הימנעות מסיטואציות, אנשים או מקומות שעלולים לעורר חרדה. 5. בעיות שינה. קושי להירדם, התעוררות תכופה במהלך הלילה או שינה לא רציפה. הנה 5 מהסוגים הנפוצים ביותר. 1. חרדה כללית. מאופיינת בדאגות מתמשכות ומוגזמות על מגוון רחב של נושאים, כמו עבודה, בריאות או כסף, אפילו כשאין סיבה ברורה לחרדה ולדאגה. 2. חרדה חברתית. פחד קיצוני מהשפלה או שיפוט חברתי בסיטואציות חברתיות. לדוגמה, פחד לדבר מול קהל או אפילו לאכול בציבור. 3. הפרעת פאניקה. התקפי חרדה פתאומיים ואינטנסיביים שמלווים בתסמינים גופניים כמו תחושת חנק, דופק מהיר ורעד. 4. פוביות ספציפיות. פחד מוגזם וממוקד מאובייקט או מצב מסוים. למשל, פחד גבהים, עכבישים או טיסות. אנשים עם פוביות נוטים להימנע באופן מוחלט ממה שמפחיד אותם. 5. חרדת פרידה. חרדה חמורה שמתעוררת כאשר יש פרידה מאנשים קרובים. למרות שהיא נפוצה בילדים, היא יכולה להופיע גם אצל מבוגרים. כל סוג של חרדה מביא איתו אתגרים ייחודיים. במידה ואתם חווים חרדה מכל סוג שהוא, דעו שאתם לא לבד, וכי טיפול יכול לעזור.
כיום הקו הטיפולי הראשון לטיפול בהפרעות חרדה הוא טיפול תרופתי ו/או טיפול קוגניטיבי התנהגותי, CBT, אשר נמצאו במחקרים רבים כמסייעים. האם חרדה היא תמיד דבר רע? יש לחרדה גם צד חיובי. במינון נכון היא יכולה להיות כלי יעיל לשיפור הביצועים שלנו. לדוגמה, תחושת מתח לפני מבחן יכולה לדחוף אותנו ללמוד טוב יותר. מחקר שפורסם ב-Nature Communications בשנת 2018 על ידי החוקרת בישופ ועמיתיה מצא כי רמות מתונות של חומר כימי במוח בשם נורדרנלין, הקשור לחרדה, יכולות לשפר את הקשב והריכוז שלנו. עם זאת, רמות גבוהות מדי של חרדה עשויות לגרום לתוצאה הפוכה. כלומר, זה לא שהמטרה היא להעלים חרדה לחלוטין, אלא ללמוד לאזן אותה. אז איך מתמודדים עם חרדה כשהיא מרגישה יותר מדי? הנה 3 טכניקות פשוטות שאפשר לנסות. 1. נשימה עמוקה. כשאנחנו מרגישים חרדה, הנשימה שלנו נוטה להיות מהירה ושטחית. נסו לשלוט בה באמצעות תרגיל פשוט. תשאפו למשך 4 שניות, החזיקו אותה למשך 8 שניות, נשאפו את האוויר החוצה למשך 7 שניות. זה מאותת למוח להרגיע את הגוף. 2. טכניקות קרקוע. כשהמחשבות שלנו מתרוצצות, טכניקות קרקוע יכולות לעזור לנו להיות בכאן ובעכשיו. נסו את שיטת 5-4-3-2-1. שימו לב ל5 דברים שאתם רואים עכשיו, 4 דברים שאתם יכולים לגעת בהם, 3 דברים שאתם שומעים, 2 דברים שאתם מריחים, ודבר אחד שאתם יכולים לטעום. 3. אתגרו מחשבות שליליות. החרדה ניזונה מהמחשבות שלנו. לעתים קרובות הן מגזימות את המציאות. נסו לאתגר אותן, לשאול את עצמכם, מה הכי גרוע שיכול לקרות, ועד כמה זה באמת סביר. שינוי זווית החשיבה יכול להרגיע את המצב. הטכניקות האלה אומנם פשוטות, אבל הן לאו דווקא קלות ליישום. תרגלו אותם לאט לאט, צעד צעד. לסיכום, חרדה היא חלק מהחיים, וזה לא עניין של להעלים אותה לגמרי, אלא ללמוד לנהל ולחיות איתה. התחילו בצעדים קטנים, בחרו טכניקה אחת ונסו אותה. אם זה עובד לכם, המשיכו לשיטות נוספות. ועכשיו תורכם. ספרו לנו בתגובות מה עוזר לכם להתמודד עם חרדה. האם זה תרגול יוגה, שיחה עם חבר או יומן אישי? השיתוף שלכם יכול לעזור למישהו אחר. אם הסרטון הזה עזר לכם, אל תשכחו ללחוץ לייק, להירשם לערוץ ולשתף אותו עם מישהו שיכול להיעזר בו.